מה יעלה בגורלה של מאגרת עבודה שמתלוננת על תנאי העסקתה? לפני כשבועיים הגיעה לארץ סמך, מאגרת ממולדובה, לעבוד באופן חוקי בסיעוד. תנאי העסקה הקשים הובילו את סמך להתלונן בפני נציגי חברת ההשמה. אלו בחרו להגיב, איך לומר, באופן יצירתי. ביום שבת, פתאום, בהפתעה, מגיעים אליה הביתה מחברת כוח האדם, אומרים לה, יאללה, לא רוצים אותך פה, תרזי את החפצים. האישה מחברת כוח האדם מחזיקה אותה בכוח ודוחפת אותה לתוך האוטו, היא לא יודעת לאן נוסעים, היא לא יודעת מה קורה איתה, והיא מוצאת את עצמה בנתב"ג. שם, האיש מחברת כוח האדם מוסר בשמה את המסמכים, את הדרכון, את המזוודה שלה, ואומר לה, יאללה, יאללה, המטוס עולה לטוס, קדימה, קדימה, מהר, מהר. ואז היא מוצאת את עצמה לבד אחרי שהם סוף סוף עזבו אותה בנתב"ג. היא מסרבת לעלות על הטיסה, מתחילה לבכות, וכך מוצאים אותה לשוטרים, והם מגלים שאין לה מה שנקרא אינטרוויזה. השוטרים אמרו, את מסורבת כניסה לישראל, כי הוויזה שלך לא בתוקף. כך היא מצאה את עצמה במתקן מסורבים בנתב"ג, שזה ממש כמו מתקן מעצר. דיון בעתירה שהוגשה בשמה של סמך על ידי המוקד לסיוע לעובדים זרים, אפשר את שחרורה בהפקדת ערבות. אחרי שהיה דיון, הסכים משרד הפנים שהיא תשתחרר למשך 30 יום, ממהלכה מתוכל להשיג מעסיק. היחס המזלזל אליו זוכים סמך ועוד רבות ורבים אחרים, נובע בין היתר מתקנות משרד הפנים שמתנות את שהותם של מאגרי עבודה בטוב ליבם של מעסיקיהם. זאת מבלי להזכיר את דמי התיווך המופלגים אותם מאגרי העבודה נאלצים לשלם.